היי, בוקר טוב, שמי אנה, ושוב אני יחד איתכם היום, לעוד שיעור סקרץ', שיעור מספר 2. השיעור שלנו יעסוק היום בתוכנית ראשונה, אנחנו נכתוב פעם ראשונה בסקרץ', נכיר לפני כן את הסביבה, איך מתנהגים בסביבת עבודה, מה הכללים, ובואו נתחיל. אז בהצלחה. Ee, סביבת סקרץ', סביבת עבודה סקרץ', היא כמו כל סביבה שאתם מכירים, ee, יש לה כללים משלה, יש לה חוקים משלה, ee, וכמו שככה אתם רואים במצגת שלי, יש, יש כאן שלוש תמונות uh, של uh, סביבות עבודה שאתם uh, חלקם uh, מכירים מאוד uh, יפה וחלקם uh, ככה חדשות לנו. Uh, למשל, uh, יש כאן uh, תמונה של uh, פארק. פארק שעשועים, גן שעשועים, שאני בטוחה שיש לכם ניסיון רב בסביבה הזאת. לא פעם הייתם בפארק, לא פעם טיילתם בפארק, ואנחנו יודעים שבגן שעשועים יש כללי התנהגות. הכללים הם כמובן לשמור על, על, על הסביבה. אפשר לחשוב על עוד דברים, אני בטוחה שאתם יותר, יותר מומחים ממני בדברים האלה. למשל, אם יש כאן נדנדה, אז צריך ממש להיזהר ולהסתכל גם מסביב, כדי לא לפגוע באף אחד שעובר. בצד ימין יש סביבה, סביבה קצת יותר מאתגרת, איזשהו פארק טיפוס, שגם שם אני בטוחה שיש לכם ניסיון להתנהג בה בסוג סביבה שכזה. אז שם אתם רואים הילדים גם... או מי שמטפס, לא, לא בהכרח ילדים, קשורים עם איזשהו כבל, איזשהו אמצעי בטיחות כדי לא ליפול. כלומר, כל, כל הסביבה הזאת דורשת איזושהי התארגנות מיוחדת, ויש לה כללים משלה. ובאמצע, התמונה עם הקוביות הצהובות ‫זו תמונה ככה, סביבה די חדשה לנו, לכולנו בזמן האחרון. אתם רואים, יש כאן ילדים שלומדים כנראה איזשהו בית ספר הרחק הרחק מכאן, כשבעצם בית הספר מנסה לייצר איזושהי, איזושהי סביבה מוגנת יותר מווירוס קורונה, שלאחרונה הכרנו כולנו, ככה חלקנו באופן אישי, חלקנו בחדשות, אני מקווה שלא באופן אישי כמובן, אבל גם כאן אתם רואים תמונה של בית הספר מהסוג החדש, כיתה מהסוג החדש, סביבה סביבת למידה ש, שכולנו אה, ככה אה, ‫כבר אה, מכירים והיא לא מפתיעה אותנו. ‫אז אה, אה, הרעיון הוא שכל סביבה, אה, גם סביבת סקרץ', היא סביבה שדורשת אה, לכללים, כללי התנהגות, כללי התייחסות מסוימים, שאותם אנחנו נכיר אה, בשלב ראשון. אז אני רוצה להראות לכם אה, שלב, אה, בשלב ראשון סרטון. ‫שהוא איזשהו תהליך הרשמה לסביבה. ‫קודם כל, אתם נכנסים לסקרץ', ‫אתם כותבים את המילה סקרץ', ‫בעברית ובאנגלית, תכף תראו בסרטון. ‫והתהליך הזה שמתואר בסרטון כאן הוא תהליך חד פעמי, ‫בדרך כלל עושים אותו בתחילת שנה, ‫ולאחר מכן הוא לא נדרש יותר. ‫אז בואו נצפה רגע בסרטון. שלום, היום אני רוצה להראות לכם את תהליך ההרשמה. הוא תהליך מאוד מאוד פשוט, הוא חד פעמי, לרוב עושים אותו בתחילת שנת הלימודים. בואו תראו, אני בגוגל, ואני הולכת לכתוב בשורת ה... מילה סקראץ'. אפשר באנגלית, אפשר בעברית. אני נכנסת לקישור של סקראץ' MIT, ובפעם הראשונה אני נדרשת להירשם. אתם נדרשים להמציא לעצמכם שם משתמש או user name בסיסמה של סביבת סקרץ'. אני מאוד ממליצה לכם להמציא שם משתמש בסיסמה כאלה שתזכרו אותם לאורך כל השנה, לא משהו מסובך. אני ממליצה, זאת אומרת חובה ששם המשתמש יהיה אך ורק באנגלית. ייתכן מאוד בשם משתמש שתבחרו כרגע הוא יהיה שם משתמש תפוס כבר על ידי משתמש אחר. אז אני מבקשת פשוט לבחור שם משתמש אחר, תשנו אותו. אולי תוסיפו את שנת הלידה שלכם בצמוד לשם שלכם, כמובן, באנגלית. אני ממליצה לכם לרשום, על מנת לזכור, לרשום את היוזרמן, את השם משתמש שלכם ואת הסיסמה בצד, וגם למסור את הפרטים האלה למורה או מורה שלכם. על מנת שגם היא או הוא ינהלו רישום, ובמידה ופתאום תשכחו ולא תזכרו, תוכלו לשחזר את השם משתמש. יש לכם בהרשמה מספר שלבים, כמו שאמרתי, זה המסך הראשון, בהמשך תתבקשו להקיש את שנת הלידה שלכם, את ארץ המגורים שלנו, ישראל, לבחור מתוך הרשימה, ועוד פרטים נוספים, ובסופו של דבר לאשר את ההרשמה. בהצלחה, אני מחכה לכם להמשך השיעור. אוקיי, okay, אנחנו מתקדמים. במצגת שלנו. ואחרי שאנחנו מבצעים את התהליך החד פעמי הזה, אנחנו בעצם נכנסים לסביבה. אתם זוכרים שדיברנו על הפארק ועל הגן שעשועים, אז חלק מהעניין הוא המלצה להירשם לסביבה. כמו שאמרתי בסרטון, הסביבה היא סביבה אינטרנטית, אתם בהרשמה הזאת שלכם, תוכלו לגשת מכל מחשב. ‫לפרויקטים שלכם בהמשך. ‫אמנם עוד לא יצרנו אף פרויקט, ‫עוד היום, עוד, עוד רגע ניצור, ‫ובעצם היתרון של ההרשמה ‫זה אפשרות לגשת לעבודות שלכם, ‫לתיק העבודות שלכם, ‫מכל מקום ומכל מחשב. ‫אז התהליך של הפעם הנוספת ‫בעצם מתרחש אחרי ההרשמה, ‫וזהו תהליך, שהוא, תהליך שחוזר על עצמו ‫כל שיעור שאתם נכנסים. אנחנו הולכים עוד פעם לסביבה, כמו שאתם רואים כאן במצגת. אנחנו כותבים את שם המשתמש שלנו. כמו שביקשתי מכם, השם משתמש, כדאי ש... אני מקווה שלקחתם וחשבתם על שם משתמש באנגלית. לא מסובך מדי, גם הסיסמה, אנחנו לא עכשיו צריכים לעשות משהו ש... איזו סיסמה מטורפת שלא נזכור אותה עוד רגע. דברים מאוד מאוד פשוטים, כי כמו שאמרתי, התהליך הזה יחזור על עצמו כל... ‫שיעור. אז כדאי שיהיה תהליך פשוט. אתם רואים את המסך של הכניסה, הפעם אנחנו לא הולכים להרשמה, אלא מקישים את הפרטים שלנו. איך אנחנו יודעים שאני נרשמתי ואני עובדת תחת שם משתמש שלי? אז זאת נקודה מאוד מאוד חשובה. אתם יודעים שבבית, גם בבית בעצם, המחשב הוא לא רק נמצא בשימוש שלכם, אלא גם של שאר בני הבית, בטח ובטח מחשב שבבית ספר. ולכן הרבה פעמים אנחנו רוצים לוודא שמי שעבד לפ... לפני כן באותו מחשב, ניתק את שם המשתמש שלו. אחרת, כל מה שאתם uh, תעשו, יישמר תחת שם משתמש של אותו תלמיד אחר. Uh, הרבה פעמים אני ככה נתקלת בתלמידים שפתאום מגלים באמצע שיעור, או באמצע איזה פרויקט יפה שהם פיתחו, שבעצם סך הכל הם עבדו בטעות תחת שם משתמש אחר. וזאת נקודה מאוד מאוד חשובה לבדוק כל פעם שאתם נכנסים לסביבה. אתם זוכרים, דיברנו על כללי התנהגות. זה חלק מהם, לבדוק שאתם באמת באמת מחוברים. איך בודקים? אני הולכת לפינה של הסביבה, עוד, עוד דקה אנחנו גם נדגים את זה בסביבה עצמה, אתם, אתם אמורים לראות שם בצד ימין את השם המשתמש שלכם. אתם רואים? אנה ג'ייקו, זה שם משתמשת תחתיו אני עובדת, והוא מופיע בפינה, וכך אני יודעת שמעכשיו כל מה שאני אצור בשיעור הזה יהיה וישמר תחת שם המשפחה, שם ה... משתמש שלי. אז אני רוצה להציג לכם סדר פעולות שכדאי מאוד לוודא ולבצע אותו בכל פעם שאתם נכנסים לשיעור. אתם זוכרים, ההרשמה הייתה תהליך חד פעמי בתחילת שנה, ועכשיו מה שאני מתארת לכם כאן הוא תהליך שאתם צריכים ככה ממש לבדוק כל פעם שאתם נכנסים לשיעור. אז שלב ראשון... אתם צריכים לוודא שיש חיבור אינטרנט למחשב שלכם. לא פעם קורות תקלות ואנחנו לא מבינים למה התוכנה לא עולה. יכול להיות, אחת, אחת הסיבות זה שיש איזושהי תקלה באינטרנט. ראיתם כבר בהרשמה שהסביבה היא סביבה אינטרנטית ולכן מאוד מאוד חשוב כמובן החיבור. אז לוודא את זה, לראות אם הכבל מחובר, לראות אם אנחנו מחוברים לווי-פיי. אלה דברים חשובים שכדאי לעשות עוד לפני שנכנסים לסביבה. הדבר השני, אנחנו כותבים בגוגל מילה סקרץ' בעברית ובאנגלית, כל אחד מה שנוח לו יותר, ואנחנו בהחלט נגיע מיד לקישור, בדרך כלל הקישור הראשון הוא זה שיקפוץ, הוא זה שאתם לוחצים עליו. אנחנו מוודאים, הסעיף שלוש, שאתם עובדים תחת שם משתמש שלכם ולא מתחברים בטעות תחת שם משתמש של תלמיד שעבד שם לפניכם. כי אז בעצם, כמו שאמרתי, העבודות לא יישמרו אצלכם ואחר כך לא תוכלו לשחזר אותם. והשלב האחרון הוא כמובן, סליחה, השלב לפני האחרון הוא כמובן לבצע כניסה עם שם משתמש וסיסמה שכרגע קבעתם לעצמכם. תזכרו את השם משתמש, כדאי גם, אני ממליצה מאוד למסור את שם המשתמש ואת הסיסמה גם למורה או למורה שלכם, כדי שגם הוא או היא ישמרו לכם את הנתון הזה. אם במידה ושכחתם או משהו השתבש, אז עוד מישהו שיודע את הסיסמה. והשלב האחרון כמובן זה לוודא שאתם אלה שמחוברים, אתם רואים עוד פעם בפינה, אתם רואים את השם שלי. Uh, ולא שם של מישהו אחר שעבד פה במחשב הזה לפניי אולי. אוקיי, uh, okay. אז אם, uh, uh, אם uh, הבנתם את כל הכללים, ואני מבקשת את החמישה האלה ככה ממש ממש לזכור, אפילו תצלמו לכם את זה לנייד, או אפשר לתלות את זה uh, בכיתת הסקרץ' שלכם, ובכל פעם שאתם נכנסים לבצע uh, את הבדיקות האלה. אם כך, אם כבר נרשמנו ואנחנו יודעים מה שמשתמש בסיסמה שלנו, אנחנו יודעים את הכללים, כללי התנהגות או כניסה לסביבה, אז אנחנו מוכנים לתחילת העבודה. אז בואו ניכנס רגע לסביבה. לצורך כך, אתם רואים, אני עובדת... ‫אני עובדת תחת שם משתמש שלי. אתם רואים, אני מחוברת. כאשר, אתם רואים שהסביבה שלי כרגע היא באנגלית, וזה פחות נוח לי. אז כבר אני רוצה להכיר לכם את המקום הראשון שחשוב שתכירו, זה הכדור הארץ הזה. עכשיו הוא בפינה הימנית העליונה, הוא יכול להיות גם בפינה, סליחה, בפינה השמאלית העליונה, הוא יכול להיות גם בפינה הימנית העליונה, אבל תסתכלו, אני פותחת את החץ הקטן, תזכרו גם אותו, הוא יחזור על עצמו. אנחנו יכולים לבחור לעבוד בכל שפה שנוח לכם. מי שנוח לו יותר להישאר באנגלית, אין בעיה. אני כמובן מחפשת עברית, רובכם אני מניחה, ושימו לב. אני מקבלת כאן סביבה מאוד נוחה. קודם כל, כל המסך שלי הפך להיות בעברית. ‫כדור הארץ הפך להיות לצד ימין, ‫ואני עדיין מחוברת. אני מוודה את זה כאן. הפעם החיבור שלי עבר לצד שמאל, אבל עדיין אני שוב מוודה. בסוף כלשהו, בואו ככה נתחיל להכיר את הסביבה, כמו שאנחנו בדרך כלל מכירים את פארק השעשועים, נעיף מבט. ‫נכיר, ואז נחזור למצגת. אז קודם כל, כמו שאמרתי לכם, אני מחוברת, ובסוף כל שיעור, אחרי שאני מסיימת לעבוד, אני פותחת את החץ הקטן, אתם זוכרים אותו? פותחת את החץ הקטן ולא שוכחת להתנתק. אה, כרגע אני מחוברת, ‫ויש למסך שלי בגדול ככה אה, שלושה חלקים גדולים. קודם כל, החלק הזה... נקרא הבמה. אתם רואים על הבמה כרגע את החתול המפורסם, החתול הסקרצ'י שלנו, סמל המסחרי של התוכנה. אתם תראו שכאן על הבמה, כשם כן הוא, מתרחשים דברים, ואנחנו אחראים על מה שהתרחש כאן על הבמה. אנחנו הבמאים של ההצגה הזאת. כאן בחלק השני, באמצע, החלק הגדול, הוא חלק של תכנות או תסריט. ‫כאן אנחנו נכתוב את הפקודות, ‫את האלגוריתם שלנו, ‫ועל פי מה שנכתוב כאן, ‫התרחיש של הבמה יתבצע. ‫אז כאן החלק הוא, שוב, האחריות היא שלנו. ‫כרגע הוא ריק, ‫ותכף אנחנו מתחילים ליצור תוכנית חדשה. ‫בצד ימין, בצד ימין, ‫אתם רואים את הפקודות. ‫כרגע מאוד מאוד, ‫הסביבה הזאת מאוד מאוד נוחה. תשימו לב שהפקודות שלכם מחולקות לפי קבוצות ולכל קבוצת צבע משלה. אז יש קבוצה שהיא תנועה, שהיא מסומנת בכחול, כרגע היא פתוחה, שימו לב, אבל אם נגיד ואני רוצה להכיר קבוצה נוספת, שנקראת מראה או מראה, אז אני קופצת ולוחצת על העיגול הסגול, ונפתחת כאן בפניי קבוצת פקודות שנקראת, ששייכת למראה. צלילים, זה בצבע ורוד, אירועים, קבוצה מאוד חשובה בצבע צהוב, חיישנים, מפעילים, משתנים, ויש כאן גם, קבוצה, כאן גם קבוצה ורודה שנקראת הלבנים של, שלי. אנחנו נעבור, לא נצא לא מכאן בלי שנכיר את כל הפקודות, אולי לא לפי הסדר. ואתם גם מוזמנים לפי שיטת העבודה שלנו, ואתם תראו שהרבה פעמים אתם תכירו לבד ותחקרו לבד כל מיני פקודות, וזה הכיף של הסביבה הזאת. אם אתם בפארק שעשועים, זוכרים פארק שעשועים שדיברנו? אפשר בשלב מסוים, אחרי שהעפנו מבט, ואנחנו ככה מכירים קצת יותר את הסביבה, אנחנו בהחלט יכולים... Eh, כבר ככה להרגיש יותר בטוחים ולחקור כל מתקן ומתקן או כל קבוצת פקודות וקבוצת פקודות בנפרד, וזה כיף מאוד מאוד גדול. לא לפחד לקפוץ למים. Eh, עוד כמה דברים שאני רוצה שתראו. Eh, אנחנו, eh, קודם כל, eh, אנחנו רוצים תכף להתחיל לתכנת, אני תכף אתן לכם גם משימה. Eh, כאן אנחנו נותנים שם לתסריט שלנו, לכל מה שהתרחש. אנחנו בדרך כלל נותנים שם משמעותי, לא לתת שם כמו פרויקט או תרגיל, מכיוון שעוד רגע לא נזכור מה עשינו. אבל למשל, אם אנחנו ניתן עכשיו שם כמו כדור, אפשר בעברית, אפשר באנגלית, כדור קופץ, אתם רואים? אז מיד אני יכולה לשמור כאן את השם הזה, תחת קובץ שמור עכשיו. הפרויקט הזה יישמר תחת שם משתמש שלי. זוכרים? דיברנו על זה היום לא מעט. ובכל פעם שתרצו לשחזר או לשפר את הפרויקט הזה שנקרא כדור קופץ, תוכלו תמיד למצוא אותו תחת העבודות שלכם. אז אנחנו מתחילים בהפסקה שעוד רגע תהיה לכם. אני מאוד מבקשת לנסות... אנחנו כרגע נשתמש בחתול. ועוד רגע נלמד גם להוסיף דמויות חדשות. אחרי ההפסקה, כרגע, מה שאני מבקשת זה ללכת לפקודות התנועה, הפקודות הכחולות הראשונות, ולנסות ככה להתנסות בכמה פקודות. למשל, אם אני רוצה עכשיו שהחתול שלי יזוז עשר צעדים, אז אני לוקחת את הפקודה עם העכבר, אני גוררת אותו לשולחן התסריט, לחלק האמצעי, ובלחיצה על פקודה, אני יכולה לראות שהבמה באמת מתחילה להיות במה חיה. החתול באמת זז עשרה צעדים. אני יכולה בעיגול הזה לשנות את מספר הצעדים, למשל ל-40, ואתם תראו שבכל פעם שאני אלחץ על הפקודה עם העכבר, החתול זז צעד יותר גדול, בסדר? אני רוצה שתנסו עוד פקודות בזמן ההפסקה, כמו הסיבוב של כך וכך מעלות. תנסו בבקשה לקפוץ ממקום למקום, תנסו לפנות לכיוונים שונים, אני נותנת לכם כאן ככה, משאירה לכם על המסך בזמן ההפסקה כמה רמזים של פקודות שכדאי לכם לנסות. אתם יכולים גם בהחלט בהחלט לראות עוד פקודות, לנסות להשמיע קצת צלילים של החתול, שימו לב, אם אני הולכת לצלילים, הפקודות הוורודות, אז הצליל, האוטומטי מיד הוא המיהו של החתול, אבל בהחלט, החץ הקטן, אתם רואים אותו, אמרתי לכם לזכור אותו, אתם יכולים לשנות בהחלט את הצליל לצליל אחר. אז התרגיל שלכם הוא לקחת את פקודות התנועה שחלקם שמתי כאן על הבמה, ולנסות להפעיל אותם, לראות מה הן עושות, לחקור. לנסות לפנות לכיוון אחר ולא ל-90, לנסות להסתובב מספר מעלות אחר, לנסות לקדם את החתול אה, קדימה וגם אחורה. מגלה לכם טיפ קטן, אם יהיה לי פה מינוס, החתול יזוז אחורה. כלומר, אם אני עכשיו אכתוב כאן מינוס 40, אז יקרה פה דבר אה, אחר. אז אה, אה, תנועה. שם לקובץ שלכם, מיד לתת שם משמעותי ולחקור את פקודות התנועה. סומכת עליכם בהצלחה. ‫אוקיי. Okay. היי, שלום, שוב, חזרתם, אנחנו ממשיכים. מקווה שככה ניצלתם את ההפסקה להכיר קצת את סביבת הסקרץ', קצת להסתובב במגרש, ה... בסביבה, במגרש, בקיר טיפוס או ככה, ‫בכל פינה אפשרית של הסביבה הזאת, כי היא באמת סביבה שמאפשרת הרבה מאוד דברים. בואו נחזור בקצרה. על מה שדיברנו. אז הסביבה בנויה מחלקים קבועים, כבר התנסיתם. קודם כל אני מוודאה שאני מחוברת, אתם יודעים איך לעשות את זה. הבמה בדרך כלל, יש כאן את ההתרחשות של התסריט, הבמה, כשמה, כן הוא, כן היא. Uh, כאן באמצע זה uh, המקום שאנחנו uh, קובעים את התסריט שלנו, את מה שהתרחש על הבמה, סדר הפקודות. Uh, כאן בצד ימין, הפקודות עצמן, כאשר הפקודות מחולקות לפי קבוצות, לפי נושאים. זה מאוד קל ומאוד אינטואיטיבי. למשל, אם אני רוצה עכשיו להשמיע איזה צליל, אז ברור לי לאן ללכת. אם אני רוצה עכשיו לעשות ‫איזשהו... Uh, איזושהי... Uh, איזשהו, איזשהו שינוי במראה של החתול הזה, אז אני יודעת לאן ללכת. שימו לב, יש כאן עוד דברים שאני רוצה להראות לכם, שלא, סליחה, כמובן, שם הקובץ. אנחנו משתדלים תמיד לתת שם לקובץ שלנו, שם משמעותי. לא, תשתדלו, אפשר בעברית. האמת שבעולם נהוג, בעולם התכנות נהוג לתת שם באנגלית, אבל לא, כרגע אתם עוד לא חייבים, אבל כן, בבקשה, לתת ליצירות שלכם שמות משמעותיים כדי שתוכלו לאתר אותם במהלך הזמן. שני, ‫עוד שני דברים שככה אני רוצה לדבר עליהם, זה כל הנושא של מה שנקרא קובץ. דרך הקובץ אנחנו יכולים לשמור את הפרויקט שלנו. Eh, תחת שם משתמש שלנו, וגם יש לכם אפשרות, אם תפתחו קובץ, אתם יכולים לשמור את הפרויקט גם במחשב, באופן, eh, מה שנקרא מקומי. כלומר, לא ברשת, לא תחת שם משתמש שלכם, אלא במחשב המסוים שאתם עובדים בו. לפעמים יש בזה eh, צורך. אז תכירו את האופציה הזאת בהמשך, לפעמים eh, אנחנו נרצה שהפרויקט יישמר במחשב המסוים. וכמובן, הכדור... Eh, כדור הארץ המפורסם שלנו, ששם, אני מזכירה לכם, שינינו את שפת הסביבה לעברית. מי שיותר נוח לו להישאר באנגלית או בכל שפה אחרת, אין שום בעיה. ראיתם, פתחנו את החץ הקטן וראינו שהסקרץ' מתורגמת להמון המון המון שפות, והרבה מאוד ילדים בעולם עובדים בסביבה הזאת ומתנסים בה. אז אנחנו, ממשיכים, ממשיכים לתרגל. אנחנו, אחרי שהכרנו את הסביבה ואנחנו מרגישים ככה בטוחים בה, אנחנו רוצים לכתוב אה, תוכנית, או כמו שאנחנו קוראים בסקרץ' תסריט, שמאפשר לדמות מסוימת, שהיא לא, לא חתול, אה, לנוע על פני המסך. ובכל פעם שהכדור זז, בואו נחליט שהכדור יזוז אחרי העכבר, אה, אה, ‫סימן סמל העכבר. אה, אה, אנחנו נשמע איזה צליל שהכדור משמיע, ואתם כבר ככה יכולים, לפי התרגיל שאני נותנת לכם כאן, להבין אה, לאיזה פקודות, לאיזה קבוצת פקודות ללכת, והדמות תכריז, אה, קפצתי. אז איך אנחנו עושים את זה? בואו נעשה את זה ביחד. קודם כל אני חוזרת לסקרץ', ואני אה, בעצם אכיר לכם אה, כאן למטה. עוד חלק של המסך, שבו אני יכולה לבחור דמויות שמשתתפות בהצגה שלי על הבמה. אז כרגע הדמות היא חתול, אמרתי, אמרתי לכם שזה איזושהי דמות סקרצ'ית כזאת, שהיא הראשונה שעולה, אבל אם אני פותחת כאן את, בפינה, את הפרצוף הקטן הזה של החתול, אתם יכולים לראות שיש כאן עוד הרבה מאוד אפשרויות. אז קודם כל אני יכולה ללחוץ על זכוכית מגדלת, אולי כבר גיליתם את זה בזמן ההפסקה. אנחנו יכולים לבחור כאן דמות שהתוכנה מאפשרת, תכף נלך לשם. אני יכולה גם לצייר דמות, מי שככה רוצה, יכול בהחלט לצייר דמות משלו, ובהמשך נעשה את זה. אפשר להפש... לתת למש... למחשב לבחור איזושהי דמות מתוך סביבת הסקרץ' באופן אקראי. ואפשר גם, שימו לב, להעלות איזושהי דמות מהמחשב, כשהדמות יכולה להיות התמונה שלכם, תמונה של המשפחה שלכם, כל דבר שעולה על דעתכם יכולה להיות דמות. כלומר, אם אני לוחצת כאן להעלות uh, uh, דמות, אתם, אני בעצם יכולה לראות את כל תכולת המחשב. הדמויות, בדרך כלל אנחנו רוצים לראות אותן כתמונות, כתמונות מסוג JPEG, בסדר? או uh, תמונות מסוג... Uh, נוסף, אבל עדיין תמונה. אז כרגע, שיעורי בית, ‫להעלות כאן, תיצרו איזושה, איזשהו תסריט בבית אחרי השיעור שלנו, שמי שמשתתף בתסריט הזה זה אתם או אחד מבני המשפחה שלכם ‫או איזה חבר. אנחנו הולכים דווקא עכשיו לזכוכית מגדלת, כי אמרנו שהמטרה שלנו זה ליצור כדור. אז שימו לב, אם אני הולכת כאן לדמויות שהסקרץ' מציעה, יש כאן המון המון דמויות, כשכאן אתם יכולים בכפתורים האלה לראות שהדמויות מחולקות לקבוצות, לפי נושאים. כלומר, אם אני, בא לי עכשיו איזושהי הצגה או תסריט או תוכנית שכוללת חיות, אז יש לי פה המון המון אפשרויות, תראו כמה. ואם אני רוצה לעשות משהו שהוא קשור לספורט, אז אני הולכת לספורט. אבל אפשר גם תמיד ללכת ולראות את כל הדמויות. והם המון המון, וכל פעם אני רוצה להגיד לכם שסקרץ' משפרת ומוסיפה עוד ועוד דמויות, אבל כמו שאמרתי לכם, שום בעיה שהדמות היא, תהיה הדמות שלכם, פשוט מעלים את הדמות. אז בואו, נס, אני רוצה לבחור את הכדור, כמו שאמרתי, אתם רואים הכדור? משנה את, את הצבעים שלו, גם על זה נדבר בהמשך. את החתול, דווקא הפעם, אני לא מעוניינת, אז שימו לב, אני לוחצת ומוחקת אותו. ‫הוא לא נמחק נמח כרגע מההצגה שלי, מהבמה שלי, אבל הוא לא נמחק כדמות מ, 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 מהסביבה כמובן. אז נשאר לי רק כדור, ומה שאמרנו, אנחנו ממשיכים. אני רוצה בכל פעם... שלוחצים על רווח. יש כאן פקודות שנקראות אירועים, אנחנו נדבר על זה, ‫זו סדרת פקודות מאוד מאוד חשובה. כרגע אני רק בוחרת מכאן, לא נתעכב על ההסבר, אבל בהחלט, בהחלט זו קבוצה ששווה ככה, ממש התייחסות מיוחדת, ונעשה את זה. ואנחנו חוזרים, בכל פעם שנלחץ על מקש רווח, אנחנו רוצים לחזור לתנועה ‫ולקפוץ. שהכדור שלי יקפוץ לפי מצביע עכבר. אתם רואים? יש לי אפשרות החץ הקטן, כבר הכרנו אותו קודם בהקשר לכדור הארץ. אנחנו בוחרים הפעם מצביע עכבר. כלומר, הכדור שלי יקפוץ כל פעם שאני לוחצת על רווח, הוא יגיע לאיפה שהעכבר שלי נמצא. אוקיי? אני רוצה, רציתי, אמרנו, נשמיע איזשהו צליל. הצליל כרגע... שמתאים לכדור, והוא האפשרות הראשונה שקופצת, זה צליל של פופ. אתם יכולים, דרך אגב, על כל, אם אתם לוחצים על כל פקודה, אתם יכולים בהחלט לנסות את הצליל. אם הוא לא נראה לכם, אז אפשר בהחלט, עם החץ הקטן, ששוב פעם מופיע כאן, לבחור עוד צלילים נוספים, וגם להקליט צליל משלכם. אבל עוד פעם, משאירה את זה למחקר שלכם, בטוחה שתצליל. אנחנו נשמיע את הצליל, ונחכה איזה שנייה. נחכה איזה שנייה. לקחתי את פקודת החכה, היא פקודה מאוד מאוד חשובה מקבוצת הבקרה, קבוצה הכתומה, ואמרנו, נכריז איזשהו קפצתי כזה. אז כדי להכריז, אני הולכת לפקודות המראה. ואני לוקחת את הפקודה אמור משהו, אמור, אמור שלום, במשך כך וכך שניות, ואת המילה שלום אני משנה ל... קפצתי. נראה לי שתי שניות זה יותר מדי זמן, אז אני חושבת שאני אשאיר את זה שנייה אחת. וזאת התוכנית שלי. אתם זוכרים שדיברנו על האלגוריתם, אתם זוכרים שסדר הפעולות הוא חשוב, אז גם כאן, שימו לב, סדר הפעולות הוא חשוב. קודם כל אני רוצה ללחוץ על רווח, לאחר מכן לקפוץ אחרי מצביע עכבר, לנגן צליל, לחכות, ואז להגיד לקפוץ. כלומר, אם אני אקח את הפקודה הזאת ואני אעביר אותה למעלה, אז סדר הפקודות משתנה, כמו שאתם רואים, וקודם, לפני שהכדור יקפוץ, לפני... הוא בעצם יכריז קפצתי. האם זה נכון? אתם תחליטו, אתם אלה שקובעים מה התסריט הנכון ומה אתם רוצים שיתרחש על הבמה, אוקיי? Okay? אבל בואו ננסה רגע. איך מנסים? ‫אנחנו אה, מסתכלים לפי, התפ... לפי התסריט שלנו. כל פעם, הנה העכבר שלי כאן, אני לוחצת על מקש רווח, ‫הכדור קפץ על סימן העכבר והכריז קפצתי. הנה, כרגע הזזתי את העכבר, מקש רווח. הכדור קפץ אל מקש העכבר, אל, אל סימן העכבר, והכריז קפץ. ‫טי פעם נוספת, אחרונה, הכדור קפץ והכריז. שוב פעם, כל שינוי, כל שינוי בסדר הפקודות, באלגוריתם, ישנה בדרך שאתם רוצים לפתור את, ה, את, את אותה בעיה שהגדרנו אותה מראש, כל שינוי בסדר הפקודות יוביל לתסריט אחר, לפעולה אחרת, על הבמה. אתם אלה שאחראים... על מה שקורה על הבמה. אוקיי? יפה. אנחנו חוזרים למצגת. זאת התוכנית הראשונה שלנו. שימו לב, אחרי שסיימתי לכתוב אותה, אני הולכת למעלה לתפריט. אתם זוכרים את התפריט שלנו? אני מיד נותנת שם לתוכנית שלי. כבר נתתי לפני כן, כדור קופץ. זו מזכירה לכם שם משמעותי, לא כל מיני שמות שאחר כך לא תזכרו מה עשיתם. כאן הכדור קופץ. ואני יכולה לשמור אותו על ידי לחיצה על קובץ ושמור עכשיו, או... ואז הפרויקט הזה יישמר תחת שם המשתמש שלכם, תוכלו לגשת אליו מכל מחשב, או אנחנו יכולים, כמו שאמרתי לכם, לשמור את הפרויקט במחשב שלנו, במחשב המסוים שבו אתם עובדים כרגע, שמור אה, במחשב שלך, הוריד למחשב, האופציה הזאת כרגע פחות טובה. מכיוון שאם בש... בפעם הבאה, בשיעור הבא תעבדו על מחשב אחר, אז לא תוכלו לגשת לפרויקט. כלומר, אנחנו לא בהכרח נחזור לעבוד, במיוחד לא בכיתה, על אותו מחשב כל שיעור. ולכן מאוד מאוד, חשוב, מאוד, מאוד חשובה ההתחברות שלכם והעבודה תחת שם משתמש והסיסמה שלכם. יפה, אנחנו נמשיך. אתם כבר אלופים, שמרנו את התוכנית. הנה התוכנית שלנו. אני מדגישה פה שוב את נושא סדר הפעולות, כל מה שיקרה קורה לפי הסדר, והתרגיל הבא שלנו הוא התרגיל, הוא התרגיל שכתוב לפניכם. אנחנו כותבים תוכנית או תסריט שמאפשרת לדמות כלשהי, לבחירתכם לנוע על פני המסך. לחיצה על חץ ימין, אנחנו נזוז עשר צעדים ימינה, לחיצה על חץ שמאל, נזוז שמאלה. ובואו נראה, כתבתי כאן משהו, בואו ננסה אותו, ואני כבר אומרת לכם ככה, מצגת כאן לפניכם, התוכנית הזאת לא, לא מספיק טובה, בואו ננסה אותה ביחד. נחזור לסקרץ'. אני אעלה את התוכנית כדי לחסוך זמן. אוקיי, okay. התוכנית עם הכדור, כבר דיברנו עליה, כרגע אנחנו מדברים על התוכנית של התפוח. אז אמרתי לכם לבחור דמות, אין בעיה, אנחנו הולכים לחלק התחתון של המסך, בוחרים דמות עם זכוכית מגדלת, הפעם בחרתי דמות שהיא תפוח, דמות תפוח. אחרי שבחרתי את הדמות... אנחנו יכולים לחזור אחורה, או שהסקרץ' מחזיר אותנו לבד אחורה. אז בואו נראה רגע משהו. אני רוצה שהתפוח שלי <coughs> יזוז עם חץ אה, באמצעות החצים. מה אני עושה? אני אה, אמרתי לכם שלמשל, אם אני לוקחת עכשיו, בואו ניקח את הפקודות של חץ ימין, נגיד את האפשרות הזאת, אני מנתקת רגעי את הפקודות על ידי גרירת העכבר, ואני אומרת, כל פעם שלוחצים על חץ ימין, אני רוצה לזוז עשר צעדים, אין בעיה. וכל פעם שאני לוחצת על חץ שמאל, אני רוצה לזוז עשר צעדים. שמאלה. עכשיו שימו לב מה קורה. מה שקורה הוא, אם אני מזיזה... אוקיי, רק שנייה. גם לי. כן. אוקיי. אה... כן, הנה התפוח שלי. אה... אוקיי, אז כשאני מזיזה את התפוח עכשיו ימינה או שמאלה, למעשה, אה... למעשה, התפוח לא, אה, לא זז לי בכיוון הנכון. ‫מה אני צריכה לעשות. ‫אז בפקודות התנועה, בפקודות התנועה, ‫יש uh, עוד פקודות של סיבוב או כיוון uh, ‫שמאוד מאוד כדאי להכיר אותן. שימו לב. ‫אני כרגע מתכנתת את התפוח. ‫אתם רואים כאן? ‫התפוח שלי מוקדש בכחול. Uh, ‫התפוח שלי, יש לו, uh, יש לו uh, בעצם ‫מה שנקרא כיוון התפוח. ‫לכל דמות יש כיוון. שימו לב, כשאני לוחצת על כיוון, אני מקבלת כאן מין גלגל של 360 מעלות, כי הכיוונים, אנחנו מודדים אותם במעלות, ושימו לב, הכיוון שאנחנו מתחילים ממנו תמיד, של כל דמות, היא כיוון של 90 מעלות, כיוון שפונה לימינה. הנה 90, נדייק, אני יכולה גם לכתוב 90 באופן ידני. ככה מתחילה כל דמות, 90 מעלות זה כיוון ימינה, אוקיי? 180 מעלות זה כיוון מטה. אני אכתוב את זה ידנית, 180. מינוס 90, אני אכתוב מינוס 90. הכיוון הוא שמאלה, מינוס 90. כיוון שמאלה, ואפס מעלות הוא כיוון למעלה. למה אלה הכיוונים? אלה הכיוונים, ככה עובד הסקרץ'. למה 90 מעלות זה צד ימין? אלה הכללים של סקרץ', אתם זוכרים? דיברנו על סביבה. סביבת פארק, סביבת בית ספר, אלה הכללים של סקרץ' ימינה 90, 180, מינוס 90 כי זה ממול, ו-0. הדמות מסתכלת למעלה. אז אם אני רוצה עכשיו להזיז את הדמות שלי באמצעות החצים, אני קודם כל אקח מקבוצת האירועים את האירוע של כאשר אני מזיזה חץ, ימין, חץ, שמאל וכך הלאה. אני צריכה מעבר לתזוזה של הדמות של עשר, אני צריכה גם לקבוע לאיזה כיוון הדמות שלי תזוז. כלומר, אם אני לוחצת, שימו לב, חץ, אם אני לוחצת חץ למעלה, אז אני רוצה בעצם להציג את הדמות, וגם אני רוצה, כדי שהדמות תזוז באמת למעלה, אני רוצה לשנות את הכיוון של הדמות לכיוון למעלה. ‫כיוון למעלה, אמרנו אפס, ‫מה דיברנו על זה. אם אני רוצה עכשיו ללכת שמאלה, אז מה שאני צריכה לעשות, מעבר להזיז את הדמות עשרה צעדים שמאלה, עשרה צעדים, אני צריכה גם לקבוע את הכיוון של הדמות. שימו לב, הכיוון הוא מינוס 90, כי דיברנו על זה. למה זה מינוס 90? כך פועלת סביבת סקרץ'. אם אני הולכת ימינה, אז אני מזיזה את הדמות. עשר צעדים, אבל לא לפני ששיניתי את כיוון הדמות לכיוון 90 מעלות, כיוון באמת ימינה. חץ למטה, מזיז את הדמות ל-180 מעלות, אנחנו מכוונים את הדמות לכיוון של 180, כלומר כלפי מטה, ומזיזים עשרה צעדים. אני רוצה שוב לדבר איתכם על אלגוריתם, בואו קודם כל נריץ את התוכנית, התוכנית שלי רצה, אתם רואים, אני מזיזה את התפוח ימינה ושמאלה. כמו שצריך, עשר צעדים. אם אתם רוצים שהיא תלך קצת יותר רחוק, אז אין בעיה להוסיף ולהגדיל את כמות הצעדים. כל הנושא של האלגוריתם, חבר'ה, הוא מאוד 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 חשוב. אם אני אשנה את סדר הפקודות, תבדקו בבקשה מה קורה. וזה התרגיל שלכם. האם יש שינוי? האם, האם אתם מקבלים את התוצאה הנדרשת? אוקיי, okay. אנחנו נדבר בפעם הבאה על הערות לתוכנית שלנו ונכיר עוד טיפה את הסביבה, כי יש עוד, עוד דברים שהייתי רוצה שתכירו, וכל פעם אנחנו נבנה לאט לאט ונכיר יותר טוב את הסביבה. אז כרגע ההתנסות שלכם זה להניע את אחת הדמויות שבחרתם על פי, פי החצים. ולא לשכוח, כמובן, לשנות את הכיוון על מנת שהדמות תנוע לכיוון הנכון ולא רק למרחק הנכון. אז אנחנו נתראה עוד מעט. להתראות.